שלום, אני פרופסור מולי להד, מומחה למצבי לחץ, טראומה, אסון וחירום. מטפל כבר למעלה מ-45 שנה בשיקום קהילות, אנשים פרטיים, משפחות, קבוצות, בארץ וברחבי העולם. אני מתרגל MT, או מה שנקרא בעברית מדיטציה טרנסנדנטלית, כבר מ-1972. אני מוצא את זה כאחד הדברים שמאוד עוזר לי לאזן את עצמי, אחרי ימים קשים וסיפורים מאוד מאוד נוגעים ללב של מטופלים, וזה בהחלט אחד הדברים שמסייע לי להמשיך לעשות את העבודה הזו כל כך הרבה שנים. מעבר לכל חשוב לי להגיד לכם שזאת אחת השיטות הבודדות שנחקרה גם במחקרים ממוקדים וגם במחקרי השוואה על האיכות של ההשפעה של השיטה על הרבה מאוד מדדים פיזיולוגיים, כולל דופק, כולל נשימה, כולל חילוף חומרים, כולל הנושא של סוכרים, וכמובן, כמובן, על כל הנושא של פעילות המוח שלנו. המחקרים האלה גם נמצאו בהקשר של מחקרי טראומה, כמחקרים שמועילים מאוד להפחתת עוררות, שזה חלק משמעותי מאוד מהטיפול בטראומה. לכן, אישית אני ממליץ לכם ללמוד את זה, הלמידה היא פשוטה, התרגול פשוט עוד יותר, וזה הופך לחלק מהכלי המקצועי של איש מקצוע בתחום בריאות הנפש או של אדם שעבר אירוע קשה כדי לנווט את חייו, לבסס את חייו ולתת לו את התחושה שהוא מסוגל להמשיך למרות הקשיים הרבים.